בסדר, שם יעלה. זה מצלם. עכשיו נראה לי זה יצלם. עכשיו תפסיק לצלם ותעשה אחורה, תראה מה רואים? בלי לצלם, תביני, נו. יאב, אני אכוון לך את זה. ילד, בואו, אני אעשה לכם תמונה, לכו ליד הזה. אבא, צלם קצת את ה... נו, תעמדו שם. לא רואה כלום ו... בואי, נו, שי פה. אמא! איפה על המסך יש מספרים, אם הם רצים זה מצלים, אם הם לא רצים זה לא מצלים. יש תאריך הכל. הם מצלים למעלה, למעלה בשורה הימנית העליונה. נשים תאריך, אל תשים, לא רוצים. את רואה, זה רץ השניות שם? רץ? אמא. יפה. תשמעי שנייה. רץ, אז זה מצלם. את רוצה להפסיק, תלחצי על האדום פה. אם את רוצה להקריב... אני מצלמת יפה, אני רוצה שתעזבו אותי בצלם. אם את רוצה להקריב, תלחצי על זה. עכשיו אם את רוצה אז תפסיקי ותמשיכי עוד פעם. שישמעו זה טוב, מה אני מבינים? אז מה, שישמעו? רגע, אל תפליט. אם אני רוצה להקריב, איפה אני לוחצת? אבל מחבים את המצלמה שאתה רוצה. מחבים, יפה, פה. תחצי לאדום, זה מצלם, מצלם רגליים של אנשים. לחץ, שנייה, תפסיק. אם אני רוצה להקריב, אני שואלת. לקרב, לא להקריב, פה יש שתי כפתורים, אחד מקרב, אחד מרחיק. זה עכשיו מפתים. אבא, תראה, הוא משתים. בוא נעשה יותר מקרוב. מי זה משתים? הוא משתים מהפה. יפה. אז אמא, עכשיו תני לי. אמא. תלמי את המזרקה. אפה, נתרחבו הרבה, יפה. אמא, תני לי, תני לי. תני לי את המצלמה, אני רוצה לצלם. יאללה, יאללה. חכה, אתה תצלם גם בפנים. עזב עכשיו. לא אמרתי לו, לא הערכתי את השיחה.
אנחנו ראינו איפה המנדה נוגעה להורך. חיקי, זה שקצו את זה. רגע, אני בחורף אני צלמתי והיה מזרקות. אני צומא ורעב ובאת. Gracias.
איפה הם? אתם רואים אותם? בואו, כן, עדיין רואה אותם? שימו לב, פה אנחנו ליד מגדל אייפל. שימו לב, מי צריך לשים לב? מי שרואה את התוכנית. בואו, הם כבר חצו כביש וזרוע את American church built in Europe dating from the 1930s, and its stained glass windows are by Tiffany. A su derecha es la primera iglesia americana construida en Europa, data de los años 30, y sus vidrieras French ornamentation, typical of the late 19th century. Yes, indeed, the other side has just been renovated. Donc, à présent, l'ancienne gare d'Orsay, construite en 1900. Elle abrite aujourd'hui le musée d'Orsay, qui est consacré à l'art du 19e siècle et plus particulièrement à l'impressionnisme. On your right, you can see now the old Gare d'Orsay railway station. Vers la más pequeña casa de París, está entre la Casa Roja y la Casa Blanca, y hoy es una galería de arte. A destra, la piccola Casa di Parigi, tra la Casa Rosa y la Casa Blanca, y oggi vi si trova una galería d'arte. La passerella delle arti lega il Louvre all'Istituto di Francia, che unisce le cinque accademie nazionali e ospita in particolare l'Académie Française, l'Accademia di Francia, i cui membri si riuniscono sotto una celebre cupola. La passerelle qui est face à nous est le Pseu Louvre with the Institut de France on your right. The members of the five academies, some of them known being the Académie Française or French Academy, meet under the Institut Celebrated Tour. Et ça passe avec une 1604 by Henry Louvre. And that scene on your left on his famous house. And you can also notice the caricature head decorating this bridge as we sail under the arch. Latin, qui est le quartier étudiant de Paris depuis le Moyen-Âge et qui fut construit autour de l'université de la Sorbonne. This bridge, the Saint-Michel Bridge, leads Gracias a San Siglo XVII, se cubrió entonces de hermosas casas que la han convertido en uno de los lugares más codiciados de la ciudad. Y arriba en el puente Francs. Señor, y vale 30 francos. Come on, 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 come on,
Contrairement à ce qui était les mêmes au contraire devenus depuis le symbole de Paris, et du haut de ses 320 mètres, elle veille sur la scène et ses photos. You have of course recognized the Eiffel Tower, which celebrated its 100th birthday in 1989. It was built. לא איתך, כל אחד. תעבור, תעבור, ככה, תעבור, אז. לא נורא, לא נורא, זמן. תשלם למעלה. לא נורא, אז, שירו ראש. אז שירו ראשי, מה יכול להיות? אני יודע. Thank you.
عشان كرتسيات دولار ب 25 شيكل هو الخازن؟ يملا انا نسيت كل مقام اللي انحقت زي الكبد لبواب طيب شال الزوز انا عشان تسير اقل زرق شبا اقل زرق يا اقل كنت فتحتي انت بزرق Thank you.
אתה רואה שהתאריך זז? השניות? לא, זה לא עונה. עם הגנים האלה, עם העצים של הגן. עשת על השניות כן, על זה? כן, השניות זזות. זזות שמה שזה מצלם. עכשיו תסובב את המצלמה ותראה את המטריות. עכשיו אני מרחיק, הנה, אני מצלם את זה. תצלם פה. אתה בכל זאת. אני, שאני אומרת, הוא לא מצלם אותי. מה הוא מצלם? איפה? איפה? תעשה מים על המצלמה. לא, זה לא, אני... רחוק. וואי, איזה יופי. הנה, אני מרגיש טיפול. מלא מים בממטרה, שאין לנו מה לשתות. רגע, יש לי... שימו לב, הוא יחזור עד הוא. הוא מחוי הגר מלך בצפות. הנה הריצה המהירה שלו. כן, אבא עשה את זה, הוא הביא את המים. הנה הם, רגע. הנה, אמרתי לך, שיעור עטוב. רק מה אתם מסתובבים? כן? כן? בוגנים, אתם מכירים. חייב להיות. ימינה, אני מכיר. סימנתי, מי? קל לעבור טסט פה. הנה, הוא מצלם את המסתובבים. לא, זה מזה מגיעים. יש פה הרבה יותר מסתובבים, תעזוב. איזה סביסה פה, אבל פה. כאן אנחנו במגדל היפה. הנה מעלית שעולה במגדל היפה. Thank you.
E adesso metto sul terrazzino, cosa facciamo? Andiamo su subito del duro terzo, dopo quando abbiamo ci fermiamo. Quindi tanto va che mettiamo la ascensore del problema. Mesdames et messieurs, le deuxième étage pour le troisième. אתה לא מצלם במקרה את העץ, אתה רואה טוב? תן לי, אני אצלם קצת, תן לי. אצלם גם שם. מה? קצת? מלוכלכת, ירון. שים משקפיים, תעשי טובה. על הגשר, אמן, על הגשר, נו, את הגשר אפילו, נו, אלה. איפה המטרו, ירון? על הגשר. איזה גשר? אה, נורא אפילו את הגשר. דווקא, דקה אחת. מה את זה כזה? בוא תראה, תראה. תסתכל רגע. המגדל הגדול ההוא? נעלם, כנראה בצד השני. הנה, רכבת על הגשר, צלם אותי. איפה הגשר? הגשר השני.
אפילו כזה קטן, אבל עכשיו אנחנו עומדים על הברואים את הכל. אל תרוצי, אל תזוזי, את מסריטה, אז אל תרוצי. לא, צריכים לראות כל מיני דברים. בסדר, אז תראי, תרימי קצת. תרימי, אם לא את יצא מפה את התמונה בעולם. לא, מה פתאום, אתה מדבר שלא. איך מקריבים את המקומות? אני אקרב לך. תקריב, שנראה להם מקרוב. לא, זה עשית רחוק, עכשיו תקרב להם, שירו. תעברי כל מיני. לא, זה מטושטש. לא רואים כלום, זה פעם רואים. תפסיקי. לא עשית רחוק. רגע, נו, אני באמצע הסרטה. אל תרוץ, הספיקו לראות. המדריך שלהם ברח. הנה, יכול להיות מדריך? שי. אבל איפה הם? בפריז. נקניקיות של גוליבר. היום יום שבת, יצאתי רק עם הילדים, יפה לא רוצה לנסוע בשבת. אנחנו יצאנו מכיוון מהקונקורד לכיוון שער הניצחון, ופתאום ירד עלינו גשם, באמצע אוגוסט גשם. אני מסתובב עם סנדלים ומכנסיים קצרות. הנה, אתם יכולים לראות את זה עכשיו. תתחיל, תתחיל קצת, זה מזרקות השניות, הגן. זהו, אין מה לראות הרבה פה. בוא. כאן אנחנו רואים המצאה של ממציא. כל הדבר הזה עובד בלי חשמל. הדגים מתמלאים בבריכה. מתמלאים בבריכה. שופכים מהפה. שופכים מהפה על הגלגל. הגלגל מסובב. הגלגל מסובב. מסובב את הדגים. והגלגל מסובב את הדגים. אבא, ספר מנפח, נפח, ספר מנפח.
זה המצאה של זרבנובסקי. יש מכוניות, יש נעליים שקצת יצאו מהאופנה. Ce siècle, un clin d'œil fait Return of Mr. Toulouse Lautrec, who was a French painter in the beginning of the century. מה הבעיות שלך? כשנפוליאון הוכתר כקיסר, הגדילו אותו בתוך ניצול חול למעלה. כן, כן, מתחילים לבן. Thank you.
זה שבלולים ודעילים שהצרפתים אוכלים אותם. אני לא אגיד לך, בגלל שסילמת אותם אתה חייב לאכול אותם. זה שבלולי צרפת המפורסמים. תלם את כל הקיר הזה, כל הקיר. שם את הקיר המעניין ההוא, בצד ימין, בצד ימין, יש שם על הקיר ההוא. תלם את כל... שם, שם, בפנים יש אורות. בפנים יש... זה המלון של היורו דיסני המפואר. אל תעמדו כמו זה, זוזי, זוזי, זוזו. זוזו כבר, זוזו, נו. צילמתי. חנות לאפיה. זה הארמון של אפיפיה הנרדמת. אנחנו עומדים בתור? איזה תור? אני ארדונת של החיפה.
כל המתנה הזאת, אני לא יודע אם זה... יש לך דיבור לא ברור. מה, לא? מה, לא? אנחנו נמצאים באתר המערב הפרוע. כאן אנחנו על אונייה גדולה, אוניית קיטור. ספר לכם עדה. לא, זה כל שנייה עולה. Yeah, please.
Look at this. שי, ירון, שי, ירון. קפטן, סשי קולגייטי, לשוז לפיקס, ולוש ולפוסק דויסיקה. אנחנו רואים את הרכבת שהיינו בה לפני דקות ספורות. חבלה היא... איפה ירון? ירון, תעמוד לידו. לא. ירון. אקטור. היי. אנחנו נמצאים בבית השבעים. Я сам отчёт на сюда.
גשם ורעפות כפי שאתם רואים. תביא את המצלמה, איפה המצלמה? כאן אנחנו ברדיסלי באתר הפנטזיות. קריסטל! אותה? נראה מה יהיה. כאילו מצלמים אותך ל... תראה תראה פה. יש לי עצמות, חשים, תמנון, תמנון. מה, תמנון?
כמה זר זה? מה זה? נוסע. קרב יותר לשם. קרב יותר. תאמיני לי, צריך סרט שלם בשביל להפעיל את הדבר הזה. אבל עם וידאו. אה? זה וידאו, אה? כן. אבל זה פלש? אין לך פלש. איפה הפלש שלך? הנה, הוא פה. לא, זה זום? לא, זה הצמצם יותר. זה אוטומט. עד עכשיו צילמת? כן. אני אצלם אתכם. תקרא לו לסיירון. Power!
אתה אם רואים משהו תלת מאודי, תגיד לי. היינו שם אנחנו? לא, לא היינו.
הלבנה, על זאת. איזה יפה, אה? החתול עם הגפיים. זיקוקים, איזה... עכשיו אתה מצלם את הקטע הזה ואז אתה רואה את הכל. אופה. In a planet Hollywood. הנה כאן, הנה חדרנו המלון אמפואר בפריז. אמפואר? אחרה. תראו כמה איזה חדר קטן. טלוויזיה גדולה מאוד. מחר אנחנו עוזבים את המלון. חדר אמבטיה לא שווה. זה עמוד יפה. הנה הקונקורד. Thank you.
זה שער הניצחון הקטן. שרית התור, תראה בארץ איך אנשים עומדים ומנסים ככה קילומטר של תור. הנה הלובר. ויש תור ענק ואנחנו מחכים מלא זמן. בערך 50 דקות כבר. תראו איזה תור. תראו איזה טוב. והנה הכיסא. רואה, אנחנו כמעט גומרים גם. 14. הדמויות של הפרעונים האלה. יש פה דמויות מימי פרעו. יפה, יפה, תלכי לשם, אני אצלם אותה. תסתובב, תסריף ממול. אני מסריף, מסריף. הבניין הזה שממולם. Let's go.
תראה מה כתוב טואלט. די, נו, מי מזיז אותי? מי לא להזיז? אני לא שומע, ירון. מה? כתוב פה טואלט על העמוד. עולם 500. אל תגיד, אני מקנה. אתה מקנה? טוב, כפרה אני. תקנה עוד יותר. נשמה שלי, תקנה. אבל היא מבסוטה מכל זה, היא אומרת, עד סוף סוף מישהו מקנה. בטח. מיליאר. ברוך השם. אנחנו הגענו, אפשר להגיד לכם. ביי. עוד עשר דקות. עשר דקות. עשר דקות. היו עושה. נו, מה אתה אומר? מה אתה אומר? אתה כתבת חובה, מה חובה? כן. אבל איך נגיע? איך אתה אומר? תעשה לו שלום. אבל סלם אותו, הוא לא פוטוגני, סלם אותו טוב. שיהיה פוטוגני. היי. היי. היי, I love you, באופן דבר. לא הם בלוגים, אה? זה בית יותר חזק. רמסיונה וסוציוסטה, אם זה סטרונג, ובואה פרושנמו. יפי. לא נגמרה. נראה הנסיעה ביורסטר. מן הבניינים שלנו. משעממת. הן היו אדומות, היו שחורות. נכון, גם זה, גם זה. כן, והרבה. אנחנו צריכים לדאוג שבחרי שבת נוכל ככה לבנות איזו תוכנית טובה, לא סתם לבזבז אותה. אם אנחנו נמצאים עוד יום אחד נוסף. היום הראשון במלון בלונדון, רויאל נשיונל. בילגן את החדר, כמו שאתה שמים לב. איזה תוכנית הוא רואה? תוכנית מצוירת. Thank you.
בקינם בכניסה. לא המון מי יודע מה בגלל. 11:30, אה? המון לא יודע מי יודע מה. נה, המון העלוב. המון באמת עלוב. המים נעצרו שם. למה זה במחקר? אבא תתפלל שהם יעשו זה. ירון, למה לפעמים אני עוצר וזה לא נעצר? כן, אני עוצר וזה לא נעצר לי. הנה, אני עוצר ולא נעצר. לא יודע. Thank you.
באוויר ככה, עכשיו נראה בבית. Ministers and their officials can't get it right, even for themselves.
leave the bus and take a look at the National Gallery and the Palace. And the Wall Park. Enjoy your visit here at the Long Square. From here, now a grand tour of London bus. ציוד, אני מסתכלת פה בגלריה הזאת. איזה יופי. זה מקום הזה, לא? זה מקום הזה, לא? תראי, זה הרי אמיתי, כי זה מצטט עד השעה. אה, חדש והיפה. 50 שקל. סחטיין אבא, איזה כובע תפסת. וואי, איזה יופי, קנית לה? Since AD 43. The Romans built their city of Londinium here at the lowest crossing point. Open again as part of the Tower Bridge Museum. Herb views of Lundbrot by boat on across the river. I want to get to the
הנה יש רכבת על הגשר. יש רכבת על הגשר. תסתכל. וואו, אבל הוא לא עושה כלום. This is our only stop in the area. ביג בן סליחה, יפה ככל שתתרחקו אני אצלם את הביג בן יותר טוב תראו מה שנעשה פה תראו רק הביגר, תסתכלי מה שנעשה פה תלם, תלם אמא לא, אני מקרב אותו אליי לראות את השעה. היא לא מכירה אותו, אז תחייכי קצת, לא? תראה איך הגחלים נראה אמיתי. אני מאמנו של פולטי. Excuse me, can you move inside please? No video here, thank you. Hello, excuse me. תצלם אותי. תצלם אותי. תצלם אותי. מישהו מצלם אותי, אלו? מוכר לי, פסל הזה. Running face. Because you're just ahead. Oh, ha, ha, very funny. Go back to sleep. Steve Davis. Look all in the snorkel. לא, יפה, אה, יפה. הנה, היא מצלמת אתכם. אוקיי. בוא, דור. זהו, צילמתי, אבל... אוקיי. מי זו? שני, אם שאני שם את היד, זה לא נשרף. זה המלצר, מלצר. אבא הרמבו. לא, לא צריך הרבה. תראה,
על נסיקה, משהו. היה לה הרבה דבר, אופים לזה. זה גבל של זה גבל. אני מכיר את הדבר שלה. מה שם הוא עושה? עיתונים? טוב נפוליאון. ג'נרל, זה ג'נרל בשביל. כל כך בא לי לישון עכשיו. שראיתי דרך הוויזה. אינדיאנה ג'ונס. תן לי לבוקר. אני מבין את זה הפסולים לשם. אני אומרת לו, אקסיס מי עונה לי בעברית. לך שם, לך, לך לידי. הנה המלך חוסיין. מנו אור סדאט. יאללה, אתה מסתיר לו את הראש. מישהו מוכן לצלם אותנו? לאבין היו שני תקופות, אל תשמיר. נכון, נכון. שני צון רובינסון. אחד לא מסגר על השאלה. אונס, אונס. זרוק את זה, מה? בוז, זה סדאם חוסיין. איך פתאום תמצא על איתך? לא, לא, לא. נפוליאון, בונפאב. Thank you.
מצוין, מי זאתי השנייה הזאתי? הג'ינג'י? אני צריכה ג'ינג'י? נינקולן, אברהם נינקולן. לא צריך להסביר. רונלד ריגן, ג'ורג' קנדי, ג'ורג' לא, וושינגטון. ג'ורג' וושינגטון. זה, ג'ורג' הריסון. אני רוצה לצלם. יפה, זו מדם טוסו. נעים מאוד, יאללה. יכול לקנות שם, אני אצלם אותו. ירון? ירון, תלך לי הצי.
ירון, לך תצלם אותך, לך. תקנה, תקנה. No.